שלום לכולם ובוקר טוב, ואני שמחה מאוד לארח את עופר, שאתם יודעים, אף אחד לא יודע הכל על ניהול קמפיינים, גם אני, כמו שאתם בטח כבר יודעים, לא יודעת הכל על ניהול קמפיינים, אז יש לי אנשים כאלה, אנשי סוד, בכל מיני תחומים, ועופר הוא ה-go-to שלי לכל מה שקשור לשופינג כבר הרבה שנים, והרבה זמן רציתי לעשות וובינר עם עופר. בזמן האחרון, תכף עופר יגיד בדיוק מתי, אבל נפתחה אפשרות לפרסום שופינג לוקלי בישראל, שמציגה עוד אפשרויות ועוד הזדמנויות לכל מי שיש לו חנות עם פיד מוצרים, וכתבתי על זה משהו לפני שבועיים, 3 בקבוצה, ועופר אמר אני כבר עושה, לא הפתיע אותי, ברור שאם מישהו יעשה, אז זה עופר, ואז אמרתי, אופה, הנה הזדמנות לעשות וובינר, וגם ללמוד משהו חדש בעצמי. אז ככה התכתבנו קצת, והגענו לאיזשהו פורמט, עופר גם בינתיים צבר עוד קצת ניסיון עם דוגמאות מאתרים של לקוחות, ועכשיו אנחנו עושים את הדבר הזה ומציגים לכולם את האפשרות הזאת. וכאן אני אעביר את השרביט לעופר, יתחיל בהצגה באמת של כל האפשרויות, ואחר כך נשאל שאלות, גם אתם מוזמנים לשאול שאלות ולכתוב אותם בלייב. בואו נתחיל, עופר, אני מעבירה אליהם. כן, בלייב. אז בוקר טוב לכולם. אז מי שלא מכיר אותי עדיין, עופר זוסמן, מתעסק לא מעט ולא מזמן במרצ'נט וגוגל שופינג בין השאר, והיום באמת באנו לדבר על ליה לוקל אינבנטורי אד, זה בעצם קידום של מוצרים לוקליים, להגיע ולהביא את האנשים ישירות אלינו לחנות. בקרוב יהיה לנו אפשרות גם למדוד את זה בצורה יותר טובה, נוכל בדיוק כמו שאנחנו רואים היום המראות של מי שרכש אצלנו בחנות אונליין שלנו, נוכל לראות את זה בהמשך גם מי שקנה ראה פרסום והגיע לחנות לקנות. רשום לכם מי אני, אז לא צריך להיכנס לזה, כן. ואפשר להתחיל לצלול לעניין הזה. אז מה זה בעצם Local Inventory Ads? אוקיי, וכמובן איך זה עוזר לנו. אז כשלקוח שלנו בא ומחפש מוצר מסוים, אז עד היום אנחנו יודעים שאנחנו מראים לו, יש לנו את המוצר בחנות, תיכנס ותקנה. אז יש לנו עכשיו אופציה נוספת, להביא אותו לחנות שלנו, להגיד לו, המוצר נמצא במלאי 200 מטר בצד ימין. אנחנו יכולים להגיד לו, המוצר נמצא ואתה יכול לאסוף אותו, אנחנו יכולים, אתה יכול לראות אותו, לעשות הזמנה והוא יגיע אליך. יש לנו כאן כמה אופציות. מעבר ללהביא את האנשים לחנות, בעצם מגדילים פה את הקהל שנמצא מסביבנו. יש רחובות בתל אביב או בראשון או בכל מקום בארץ, שיש שם מצבור של חנויות מסוג מסוים. אם זה בראשון יש לנו חנויות של רהיטים ויש חנויות של מזרונים, ויש רחוב שכמעט כל הרחוב, כל חנות שנייה זה מזרנים ומיטות. לישנסקי, משהו כזה, נכון? בלישנסקי, כן. אז גם סביב דן דיזיין סנטר, גם אותו דבר קורה. שם יש לנו את נושא הריהוט, כן, אז תחשבו שמישהו מגיע ומתחיל לחפש ועובר מחנות לחנות, וכשהוא מחפש את זה, מחפש את החנות הבאה שלו בטלפון, אנחנו אומרים לו, יש אצלנו מבצע, תבוא לקנות, המוצר מחכה, רק תיקח אותו. הוא במלאי. אז לא צריך להמתין למשלוח, וממש לבוא ולאסוף. אז איך אנחנו עושים את זה? מי שירצה אחר כך את המצגת יכול לקבל אותה, אין בעיה. שאלות אתם יכולים לשאול בצ'אט פה, ואני אענה תוך כדי מה שצריך. רגע, אני רואה ששלחו לי פה כבר איזה הודעה, אז רגע. אני אשתיק את זה. מעולה, יופי. אז יש לנו כמה דרישות, קודם כל, מן הסתם
חנות פיזית שמחוברת לגוגל מיי ביזנס. רק שנייה, אני אסביר משהו אחד. אנחנו מדברים פה, עכשיו אנחנו עושים ממש הדרכה על איך להגדיר, לא רק מה זה, אלא ממש הגדרות, טיפים, שמפה אתם יכולים ללכת ולעשות ללקוחות שלכם, או אם אתם מנהלים לעצמכם חנות, אז לחנות שלכם. אז הדרישות שלנו זה חנות פיזית, גוגל ביזנס שמאומת מן הסתם, ומחובר לנו למרצ'נט סנטר, מרצ'נט סנטר כמובן, פיד מוצרים לוקליים שהוא לא כל כך שונה מהפיד שלנו היום, אנחנו נסביר בהמשך איך אנחנו מייצרים אותו ומה צריכים, ולאמת את הפיד הזה, זה הכל. די פשוט, אין לנו הרבה בעיות. הדבר שאני אחזור עליו הכי חשוב פה, זה לא לנסות לעבוד על גוגל, כי זה מה שקורה, מגיעים אליי כל הזמן, עם חשבונות מרצ'נט חסומים, כי אמרו להם שכל המוצרים במלאי, ואז גוגל ממש באים ובודקים את זה. תעשו את זה כמו שצריך, שימו רק מוצרים שנמצאים באמת במלאי, והכל יעבוד טוב. אז השלבים, אני מדבר על מרצ'נט סנטר נקסט, אני חושב ש14 שנה אני מכיר את המרצ'נט סנטר, אז השתנו כמה מושגים. אם אני אומר מושגים של המרצ'נט הקודם, אז אני מתנצל, אפילו אני עוד לא למדתי את כל השינויים שעשו לנו שם. אז יש לנו כאן הסבר באמת, אנחנו ניגשים לגלגל השיניים, איך אנחנו מתחילים את התהליך. בגלגל השיניים אנחנו בוחרים add-ons ומוסיפים local inventory, מאוד פשוט עד פה. בוחרים מדינה, מן הסתם ישראל, מי שמקדם במקומות אחרים, כמובן לבחור את הארץ הנכונה. ואחרי שעשינו את הפעולה הראשונה, בחרנו ארץ, נכנסים לתוסף וממשיכים. יש לנו כפתור Continue Setup, המשך מאוד קל, באמת כמו שאתם רואים, יש לנו V, אם פספסנו משהו, אם לא סיימנו משהו, פשוט לוחצים וממשיכים ממנו. איך אנחנו מוסיפים את אוקיי, פה זה נראה נורמלי. אוקיי, אז איך אנחנו מוסיפים בעצם את הפיד מוצרים? אותו דבר, במרצ'נט החדש זה נמצא תחת Data Source, ובדאטה סורס יש לנו Supplemental, ותחת Supplemental Source יש לנו Add Local Inventory. דבר נוסף, כדאי לעבוד עם המרצ'נט בשפה האנגלית, גם ההלפ, גם העזרה, גם מסמכי העזרה, לא כולם עדיין עובדים עם מושגים בעברית. אז אתם נתקלים לבעיה ולא מוצאים פתרון, תעברו לאנגלית, מאוד מאוד קל, לא צריך לשנות את השפה של גוגל בשביל זה, מכניסים פרמטר קטן ב-URL, אני ארשום לכם אותו אחר כך, נרשום לי אותו פה, אנחנו נרשום אותו אחר כך, ופשוט משנים לאנגלית, וזה לא מפריע לכם לשאר החשבונות, משנים לאנגלית, סליחה, ואז תחפשו את התקלה באנגלית, את הבעיה, וסביר להניח שתמצאו את הפתרון שם. אז, בפיד מוצרים הלוקליים, יש לנו את אותו פיד שלנו, אבל מתווספים אליו עוד כמה שדות. כמעט כל תוספי הפיד לוורדפרס, לאו-קומרס, כמעט כל פיד של שופיפיי מאפשר לנו להוציא פיד של מוצרים לוקליים, חנויות כמו אי-שופ, קונים בו ושאר הירקות, צריך לעבוד עם קבצים חיצוניים או מערכות לניהול פיד חיצוני. אז יש לנו את הקוד חנות, קוד חנות נמצא בגוגל ביזנס שלכם, תחת Advanced Settings, ושם יש לנו את זה.
יש בהמשך צילום מסך איפה זה נמצא, מישהו שמסתבך, שאלות, תמיד אפשר לפנות אליי, למיכל, תמיד שמח לעזור. וברגע ששמנו את קוד החנות, לאורך כל הפיד על כל המוצרים שלנו, יש לנו שדה נוסף, on display to order, בעצם פריטים שמוצגים בחנות, אבל אי אפשר לאסוף אותם כרגע. אנחנו יכולים לבוא, לנסות, להזמין בחנות, יביאו את זה אלינו. אז זה השדה הזה. ואז בעצם אני יכולה להציג בפיד מוצרים הלוקליים, גם מוצרים שיש להם זמן משלוח של שבוע, או כמה שבועות. כן, בטח, בהחלט, כל עוד הם באמת במלאי. באמת כמו שרשום פה, רהיטים גדולים, צבעים שעושים במיוחד. אז רגע, אז אמרת מקודם שגוגל בודקים, שהבעיה הכי גדולה זה שהם מכניסים דברים שהם לא במלאי למלאי, וגוגל בודקים את זה. עכשיו, אני עובדת עם איזושהי חנות רהיטים גדולה, שיש לה כמה סניפים בארץ, יש מחסן אחד איפשהו בדרום הארץ, ובעצם שם המלאי הוא במחסן הזה, אבל יש 10 חנויות בארץ שיכולות להגיד שהדבר הזה במלאי, אז איך גוגל בודקים מה במלאי ומה לא במלאי, והאם מקרה כזה שיש מחסן מרכזי וחנויות ברחבי הארץ, אז אפשר להגיד שזה במלאי בהספקה תוך כמה ימים? לא, התהליך של האישור של המוצרים, אחרי שאנחנו נעלה את הפיד, גוגל שולחים לנו רשימה עד 100 מוצרים, לא משנה מה גודל החנות, לפעמים זה 3-4 מוצרים, היה לי כבר מקרה של 90 מוצרים, ורנדומלי לגמרי זה חנות עם 150, 90 ומשהו מוצרים הם רצו אימות, והיו לי חנויות עם ואיך אתה מאמן? רק 5. איך אתה מאמן? אבל תהליך האימות הוא אונליין, עם הטלפון מקבלים בעצם רשימה, ולפעמים צריך ממש לצלם עם הברקוד והמחיר אצלך בחנות. יש לך 24 שעות ברגע שקיבלת את הרשימה לסיים את כל האימות הזה. אז כמובן אפשר לרוץ למקומות. כל המטרה פה זה שגם אם המלאי נמצא בסניפים מרוחקים או במרלוגים או בבית אפילו, אנחנו רוצים שאנשים יבואו ויראו את המוצר. מוצר אחד חייב להיות אצלנו זמין, אוקיי? זה כמו שרשום on display. זמין בחנות שאנחנו מאמתים, כן. כן, זה ממש כמו שרשום בשדה, on display to order. זה נמצא בתצוגה, אבל צריך לעשות הזמנה. יש לנו פיק-אפ SLA. בעצם יש לנו כאן כמה אופציות של האיסוף. אז אנחנו יכולים לרשום באותו יום, יש לנו יום למחרת, מספר ימים, כמה שבועות, ששם אנחנו לא צריכים ממש לתת את המספר. אפשרויות של הזמנה, משלוח לחנות, זה באמת מתאים במצב שיש לנו סניפים וצריך להביא את זה לחנות ולאסוף בהמשך. אוקיי? כל האופציות האלה, כל אחד שיתאים לעצמו, למוצר, ויש לנו את אפשרות האיסוף פיק-אפ מתוד. אז ביי בעצם קנייה, לבוא ולקחת. יש לנו ריזרב שאנחנו יכולים לעשות הזמנה באתר, לבוא, לראות ולסיים את ההזמנה בחנות. אז אלה האופציות. בארצות הברית יש עוד כמה אופציות נוספות. כרגע זה מה שיש לנו פה. מעריך שמתעדכן. אוקיי, אז באמת אמרנו נושא האימות. עוד לא עבר במסך. אחרי שאנחנו מעלים את הפיד הלוקלי, מתחיל תהליך האימות. אתם רואים, מקבלים מגוגל מסודר את המוצרים, איך שהם נראים התמונות שלנו, עם כל הנתונים.
ממלאים שם טלפון, לפני שמקבלים את זה, אחרי שהעלינו את הפיד, יש לנו מייל, טלפון וזמינות של הנציג בחנות שיכול לאמת את המלאי. זאת אומרת, תתקשרו, תפנו בין השעה הזאת לזאת, ועופר יהיה מוכן לאמת את המלאי. אז זה ממש שיחת טלפון? או שיחת וידאו? הם עושים שיחת טלפון בדרך כלל, או ששולחים מייל, זה באמת תלוי בנציגים. אני יכול להגיד לכם שאם אתם תעשו את זה ביום שישי, יכול מאוד להיות ברוב המקרים שתקבלו את זה רק במייל ולא יטרידו אתכם, ואחרי זה גם אפשר אולי לקבל כמה שעות אקסטרה בגלל שזה שישי שבת. פה בארץ זה עובד לפעמים. אז תהליך האימות, אני חוזר שנייה אחורה, שוב להיות מוכנים גם עם המוצרים וגם עם מישהו שיהיה זמין, לא בימים של מחירות שאין לו זמן להתעסק עם זה, כאב ראש להתחיל את זה מחדש. עכשיו אנחנו נלך פרי סטייל כי פה נגמרת המצגת. אז אני דור שאל על האפשרויות האורגניות בעצם, מה אנחנו יכולים לעשות פה כדי לדחוף שלא בתשלום את המוצרים שיש במלאי בחנות? אוקיי, אני בינתיים מנסה לפתוח אצלי איזה מרצ'נט של לקוח שאני יכול להסתיר שם את השם ולהציג משהו, אבל בדיוק כמו בפיד מוצרים חינמי של המרצ'נט, אופטימיזציה של כותרות, תיאורים, ואני דור גם שלחתי לך בוואטסאפ לפני כמה ימים שהתחלנו לדבר, יש כל כך הרבה שדות במרצ'נט שאני נתקל שאנשים לא ממלאים אותם, יש כל כך הרבה דאטה שאפשר להכניס ולתת לגוגל על המוצר שלנו. מה באמת הדאטה? הדאטה שאתה מוצא כהכי ככה משפיע? אוקיי, אז דבר ראשון GTIN, אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים, וזה גם כן, כל הדברים האלה זה דברים שאנשים כמעט ולא משתמשים בהם. אני אראה לנו כאן משהו, תוך כדי... GTIN זה משהו שהוא רלוונטי רק בברנדים לכל מוצר, כל מוצר שיש לו, רגע, אני אעשה entire screen, אני אעבור לפה עוד רגע, נפתח את זה אצלנו. אני אוריד את המצגת? אתה רוצה שאני אוריד את המצגת? לא, אני מסדר את זה פה, אני מתפעל. בסדר. אנחנו ניקח את אסף מגידה, שהיה צפוי שהוא יצטרף, אז הוא שואל אם אתה פנוי, חברה שואלת. נראה לי הוא שואל בשביל עצמו בינינו, אבל... אז אני כתבתי בהתחלה, אני נשוי 28 שנה, מרגיש כמו 27, אבל כן, אני נשוי וכן. אז אסף, תשמור את החברה לעצמך. אני פנוי להובלות, זה כן. אז לגבי GTIN. אז מה שרצינו לראות, כן. GTIN זה בעצם, אנחנו נפשט את זה, ברקוד גלובלי. אתם מביאים מוצר, כן, זה לא רק ברנדים, אבל כמובן מוצר שיש לו ברקוד בינלאומי וביקורות. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים פה על המקיטה הזה, על המברגה הזאת, אז אנחנו רואים שיש לה 2,400 פידבקים, ציון 4.8, סופר פארם מוכרים את זה, אין בסופר פארם 2,400 reviews. ואם אנחנו נסתכל ונלך לרמת ה-reviews, אז ה-reviews בעצם מכל העולם, כי הברקוד הוא בינלאומי. המוצר הזה נמכר בכל העולם. אז ה-GTIN הוא בעצם נותן לגוגל את היכולת להוסיף את ה-reviews האלה. נכון, ואם אנחנו באים עכשיו, נסתכל במוצרים, נקיקה, סליחה, כן. הוא יבין. הוא מבין הכל. כן. אז אין ספק שמחסני חשמל ששמו פה את הכוכבים האלה,
המודעה שלהם יותר מושכת, בסוף אנחנו רואים פה את אותו מוצר כמעט, נכון. אוקיי? אבל הכוכבים הם תיקח בגלל אותנו. ה-GTIN. מגיעים הכוכבים לפה הם בגלל בגלל ה-GTIN. ה-GTIN, כן, כן. כמובן. יש אפשרות להעלות את זה ידני מהאתר, אם המוצרים שלנו לא בינלאומיים, או שאין לנו GTIN, וכן יש לנו ביקורות אצלנו באתר, יש אפשרות כן, להעלות לגוגל קובץ, יש חברות שנותנות שירות של העלאת ביקורות, נכון. אבל אפשר להעלות פיד של ביקורות, מי שרוצה לשאול, אני יכול לשלוח הסבר קצר בהמשך, מאוד קל להעלות מהאתר שלכם את הביקורות, כל עוד עושים את הכל לפי החוקים, כן. אז אמרנו GTIN, ומעבר לזה כל מידע שיש לנו, אם זה תכשיטים, אז אנחנו יכולים לעשות את המשקל, כמה קרת, איזה סוג יהלום, איזה סוג חיתוך, יש לנו שדות מיוחדים למוצרים, לנתונים האלה, אם זה מוצרי חשמל, אז את הדירוג האנרגטי שלהם, הכל, יש מקום, יש שדה לכל דבר. וכל השדות האלה משפיעים בסוף על הפילטור מימין בעצם? כל או על השדות מה הם האלה משפיעים? משפיעות, אם היה לנו כאן מוצרים עם צבעים, כן. אוקיי, אז היינו יכולים לבחור צבע, נושא של ג'נדר, זכר, נקבה, יוניסקס, אלה כרגע האופציות שיש, גילאים, אם יש לנו מוצר שהוא לתינוקות, אז יש לנו בגוגל 5 קבוצות גיל, החל מטאדלרס ועד לאדולטס, אז הנושאים של מתאימים. הפילטור מימין, סליחה, הנושאים של הפילטור מימין הם בעצם נקבעים לפי המוצרים שבתוצאות, נכון? נכון, אבל יותר חשוב מהסינון בצד ימין, זה החיפושים של האנשים. אנשים יודעים מה הם מחפשים. אם מישהי מחפשת עכשיו סמלת ערב שחורה, אז אנחנו רוצים שגוגל יביא לנו את המוצר. רוב האנשים שעכשיו מולנו, או מי שיראה את זה בהמשך, לאנשים שמפרסמים בגוגל גם שופינג וגם חיפוש, ויודעים את ההשפעה של אופטימיזציה של דף הנחיתה, המודעה, מילת המפתח. אז אם מישהו מחפש עכשיו סמלה שחורה, סמלת ערב, סמלה שחורה, סמלה לחג, סמלת כתפיות, אנשים יודעים, במיוחד עכשיו עם ה-AI שהחיפושים הרבה יותר עמוקים, הרבה יותר מדויקים, כבר לא מחפשים מברגה, אלא מחפשים מברגת אימפקט 18 וואט של מותג מסוים, אז כל הדברים האלה צריכים להיות לנו בכותרת של המוצר, זה חלק מהקידום האורגני של הפיד הזה, גם הפיד הרגיל וגם הפיד הלוקלי, ומעבר לזה יש לנו את השדות. אז מעבר לשדות הרגילים שאנחנו רואים, יש הסבר מסודר על כל השדות של גוגל, פשוט להתאים למוצר. גם נושא של מידות כמובן, מחפשים נע לילדים ומחפשים מידה של משהו. זהו, זה ממש מעניין אותי בתור מי שיש לה... בתור מי שיש לה גברים במידה 49, מידת נעליים 49 ו-50 בבית, אז באמת, טוב, אני תמיד מתעניינת באיך למצוא את הנעליים במידות האלה, ועד עכשיו בעיקר הגעתי לאמזון, אבל בעצם בפיד של המוצרים, של הנעליים, אז מידה היא פשוט פרופרטי, נכון? ומידה ישראל. יש לנו את המידות, מעבר לזה, מניסיון של קידום של חנות עם מידות גדולות של נעליים, לרשום בכותרת, מי שמחפש מידות נעליים גדולות, הוא ירשום את זה. אני רושמת, כן, מידה 50 או מידה 15. אז מידות גדולות, להדגיש את זה כבר בכותרת. כן. אני במיוחד הלכתי לליווייס, אבל
אני רוצה להראות משהו אחר. זהו, בכל הנושא של מידות, במיוחד מידות של נעליים ושל ג'ינסים, יש, הפיד של שופינג של גוגל לא נותן את התוצאה האופטימלית. קשה נכון. מאוד למצוא שם מכנסיים לא יודעת מה, מידה 30 על 34, או 15 אמריקאי, או קשה מאוד למצוא את המידה הספציפית בפיד, בתוצאות. זה כי אנשים לא משתמשים, אני נתקל שוב ושוב, שמים את המינימום, שיש. כן, ואז זה לא נשלף גם. נכון. הנידור רגע אומר שממה שהוא יודע אין תמיד מספר GTIN, כן, זה גם מה שאני אמרתי. אז זה מה שאמרתי, נכון, אין לנו תמיד מספר GTIN, יש מנועים שאפשר למצוא אם הלקוח לא מספק לנו, ויש לנו אפשרות להעלות את הביקורות מהאתר שלנו. כן, אז זהו, הנידור אומר שאפשר להשתמש גם ב-MPN, שזה מספר חלק של היצרן. אתה מכיר את הנושא? נכון, GTIN, MPN, נכון, בהחלט, יש את המספר יצרן, אותו עיקרון, הרבה יותר קל להשיג GTIN, כן. והוא ייחודי, MPN הוא לא ייחודי, במותגים אולי כן, אבל MPN זה מספר של סוג החלק, המפעל מייצר והוא נותן manufacturer part number. ואז קורה במיוחד עם סין שיש המון מספרים חופפים. כן, אוקיי. GTIN, כדי לקבל GTIN יש יוניק, צריך לקנות ברקוד בעצם, אני לא יכול להיות שתגיעי לסופר עם אחת האפליקציות של הסריקת מחירים ותקישי על שימורים של תירס וזה יראה לך מברגה. כן. כי הברקוד הוא ייחודי, MPN הוא לא ייחודי. כמו שאני מראה פה, רואה שכן, מי שכן סידר גברים נשים, ראית בחרתי מכנסי גברים, אז זה לא שגוגל יודע לזהות שזה מכנסי גברים, אלה מי שרשם שאלה מכנסי גברים. כן, וגם צבע היה שם. בג'נדר, נכון, יש לנו צבע, כן, יש לנו כאן צבע, יש לנו את הנושא של המבצע וכל האנוטיישן למיניהם, שמאוד חשוב אם אנחנו מדברים באמת. שזה נראה לי משהו שהרבה אנשים משחקים אותו, שהוא קצת בלי ביקורת ובלי שליטה. זאת אומרת, אתה יכול למצוא את אותם מכנסיים, לא יודעת מה, ב-200 שקל מחיר שהוא לא מתויג כמבצע, ומישהו אחר יכול להכניס את אותו מכנס כאילו מחיר מלא 300 ואז 200 מבצע, כאילו אף אחד לא שומר על הסיום מבצע הזה. נכון, אבל בישראל יש לנו חוקים בנושא הזה, ואסור היום לחנות, עדיין לא אוכפים את זה, אלא אם כן מישהו מתלונן, ואז כן. הכנס הוא מאוד גבוה, מהרשות להגנת הצרכן, ושוב זה רק אם מישהו מתלונן, אסור היום להחזיק מבצע יותר מ3 חודשים, חייבת לשנות אותו, את לא יכולה להגיד שכל האתר במבצע ולרוץ עם זה, אז תעשו מבצעים, אני לא זוכר כרגע את המספרים, יש לי מצגת קודמת שעשיתי, כל האנוטיישן הזה נותן 20% CTR יותר, זאת אומרת שיהיה פה מוצר זהה, אם אנחנו נחפש ליווייס 512 פה, אז שוב, זה אותו מוצר, אני אלך על צבע שחור, אני אגיע לדגם ובסוף זה אותו מוצר פה. אז בעין שלנו תלך מבצע, ואם יש לי כאן כזאת כמות, אנחנו רואים... הנה, אתה רואה, יש פה אחד ב-182 שקל, לא במבצע, ועוד אחד ב-182 שקל, כן במבצע, כאילו, כן. נכון, זה באמזון, זה בחנות, אבל כן, אתה רואה שכאן יש לך עוד מס, וכאן יש לך עוד מס. כן, אותו מחיר. אבל זה מופיע במבצע, וזה כנראה ימשוך לך את העין יותר. מעבר לזה, שניונת, יש לנו כאן
את הנתונים האלה, זאת אומרת שמישהו יכניס כאן את הנתונים האלה בתור מטריה, זאת אומרת מאיזה חומר הג'ינס בנוי, ואז הוא הכניס את כל הדברים האלה, ואז אם מישהו יחפש ג'ינס ממשי מלאכותי, הוא ימצא. כן. זאת אומרת, כל הנתונים האלה, זה נתונים שאנחנו רוצים להמשיך ולהוסיף. אני רוצה לדעת מרקם אני יכול להוסיף, אני יכול להוסיף כל כך הרבה נתונים שיתנו לנו נסתכלו כרגע את האפשרות לעבוד עם להציג שופינג, הייתי מראה לכם בארצות הברית איך דברים נראים, כי יש לנו עוד שני שדות מאוד מאוד חשובים. אני רוצה לראות אם מישהו פה יציג לנו את זה. מה אתה מחפש? איזה שדות? highlights. רגע. highlights ו-details. אנחנו יכולים ממש לעשות כאן בולטים של נתונים על המוצר, צורכים שחורים, רפידות מיוחדות, או כל דבר אחר שאנחנו יכולים להוסיף. כל הדברים האלה באים בחשבון גם בקידום אורגני, וגם בהצעת המחיר בגוגל שופינג. זאת אומרת, כמה שהמוצר שלנו יתאים יותר, אנחנו נשלם בסוף פחות. כמה שנשלם פחות נוכל להביא יותר מחירות, המשוואה מאוד מאוד פשוטה פה. אנחנו נגיע ליותר אנשים, אנחנו נשלם פחות, הרועס שלנו, return of ad spend, יהיה הרבה יותר גבוה. אז תשקיעו בדברים האלה. כן, הנה, highlights. יש כמה דברים. יש פה איזה צילום מסך, אני אעביר לך אותו בצ'אט, ואז תוכל לשתף אותו. הנה, של highlights, כאילו זה אומנם image סטטי, אבל נראה לי שזה מה שאתה מתכוון. ומה עוד רצית? היה עוד משהו שאמרת? אמרנו highlights ויש product details. אוקיי. כאן אנחנו ממש יכולים ליצור קטגוריות לא ב-highlights, ב-details, product details, אנחנו יכולים ממש ליצור memory, ואז לרשום מתחתיו איזה זיכרון. אנחנו מחפשים היום אייפון, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לחפש אייפון 256 ג'יגה, או כל מכשיר אחר. אמרתי, החיפוש השתכלל, אנשים לא מחפשים טלפון, אנשים מחפשים טלפון מותג, דגם, מחפשים לפי highlight שלו, המצלמה חזקה, אחריות, ביטוח, כל מיני כאלה דברים שאנחנו יכולים להוסיף את זה. כן. כן, נכון, אמרת גם שתדבר באמת על הדיווחים שאנחנו מקבלים, בטח אתה עובר לזה עכשיו, נכון? לא, כאן רציתי לראות משהו אחר, אבל... אוקיי, גם טוב. כן, נושא הדיווחים. הדיווחים כרגע הם חלקיים, אפשר לעלות באמת אופליין קונברז'ן מהחנות, זאת אומרת שמישהו קנה, מכניסים טלפון, אימייל, מספר הזמנה, סכום, ומעלים חזרה לגוגל, ואנחנו יכולים באמת לחבר את המחירות אופליין לאונליין שלנו, עדיין אין לנו אפשרות. זה היילייטס אחר שמצאתי, אני חושבת שיש שם גם פרודקט דיטלס למטה, נכון? כן, זה הפרודקט דיטלס, זה ממש אפשר לראות פה, אז זה צילום מסך עשית לי. כן, כן, כן. אוקיי, בסדר. אני רואה את ה-SSD, אז אפרופו SSD, לגוגל אדס היה שירות שנקרא SSD, שזה בעצם האמרות של החנות, הם שינו את זה עכשיו ל-SSI, שזה מאפשר, צריך לקבל אישור מנציג
יש מינימום של 6,000 המרות, ואז בחנות עצמה, זאת אומרת אם יש לכם סניפים ומכרתם בחודש בערך 6,000, אפשר לבקש היום גם עם פחות, אבל זה הדרישות מינימום, כן. ואז בעצם הם מחברים לנו את ההמרות של החנות הפיזית לגוגל אדס. אנחנו ממש יכולים לראות באיזה סניף קנו, כמה קנו, מאיזה מודעה. מי יכול לראות? הריטיילר? המשווק? המשווק כן. יכול לראות בעצם איזה יש מודעה. לך דוגמה לזה? לא, לא, לא. הלקוח שלי לא אישר פה לא, 6,000 מוצרים זה גם צריך חנות ממש פעילה בשביל זה. לא נורא כל כך, יש לא מעט. כן. נכון, זה לא החנות השכונתית הקטנה, אבל עדיין סניפים וכאלה יש. עדיין אפשר לקבל אישור ואפשר לעשות את זה גם ידני, כמו שאמרתי, עם העלה של המרות אופליין. כן. אם יש שאלות, כמובן שנענה אחר כך, גם אחרי מישהו רואה ויש שאלות על הדברים האלה. אם יהיה בקשות להסברים נוספים, אנחנו יכולים להעלות אותם גם. כן. אוקיי. אני אחזור לצד השני של זה, וזה בעצם גוגל שופינג, גוגל אדס. סיימנו, קיבלנו אישור לפיד מוצרים שלנו, ועכשיו אנחנו רוצים לקדם את זה. אז אנחנו יכולים להעלות קמפיין פימקס, יכולים להעלות קמפיין שופינג, לחבר אותו בעצם לגוגל מיי ביזנס, לוודא שמחובר בלוקלי, ולעשות, לא לטעות פה בנושא הזה, ולשים רדיוס מסביב לחנות שלכם, שבו אתם רוצים, אלא אם כן אתם רוצים שיגיעו אליכם מתל אביב לחיפה, כי יש לכם משהו מיוחד, זו גם אפשרות. רק תדאגו לשים אולי בכותרת של המוצר, שידעו למה הם רואים את זה. כי אם אני מחפש עכשיו משהו והוא יגיד לי 20 קילומטר מפה, אני צריך להבין למה. אז ממש תשימו במוצר עצמו מבצע מיוחד. תרשמו בכותרת של המוצר את הדברים, כמה שיותר מידע. במשתלות, דרך אגב, משתלות, יש כאלה שעושים רק בימי שבת, כי הם פתוחים בשבת וכל המשתלות מסביב סגורות, ומעלים ביום שבת קמפיין מאוד גדול, ברדיוס הרבה יותר גדול מהחנות שלהם, הרבה יותר גדול מהרדיוס שהם מריצים ביום יום. ואז מכל האזור מגיעים. התחלת לדבר על סוגים של קמפיינים, דיברת על פרפורמנס מקס ובטוח שופינג, נכון? אלה שני הסוגים הרלוונטיים? אלה שני הסוגים הרלוונטיים שמשתמשים בפיד המוצרים. למלאי המקומי. בדיוק. מבחינת בידינג, או איך זה משתלב בעצם בקמפיינים? קודם כל, איך אתה ממליץ לבנות את הקמפיינים? האם אתה ממליץ לפצל לפי חנויות, או לפי אזורים, או פשוט הכל ביחד? אוקיי. אז אם יש לנו סניפים, אז כמובן קמפיין לכל סניף. לא לשכוח שיש סניפים שלא עובדים בסוף שבוע וסניפים שכן, לדאוג בקמפיינים שזה ישקף את זה. מאוד לא נעים לבזבז כסף ביום שישי שבת על חנות שלא עובדת, או להגיד למישהו תבוא והוא מסתכל בגוגל מפס והחנות בעצם סגורה, או יותר גרוע שהוא מגיע והחנות סגורה. בעצם יש פה שילוב בין My Business ל-Maps, כשב-My Business כן יש שעות פעילות. נכון, אבל גוגל לא מתחשב בהם. לא נתקלתי. כאילו יכול להיות שב-2 בלילה החנות סגורה, ואם לא אמרתי לקמפיין מתי הוא פתוח, אז הוא יעבוד גם ב-2 בלילה, כן? נכון, נכון. טוב, זה הגיוני גם, כי... תתאימו לשעות, לימים, כן. ואז הפיצול של קמפיין פר חנות מאפשר לי באמת לתזמן כל חנות לפי שעות הפעילות שלה. נכון. וגם לתת אולי בידינג לפעמים לפי שעות הפעילות או השעות העמוסות ביותר. ברור, אם יש לנו מבצעים בימים מסוימים, בשעות מסוימות, אנחנו יכולים לחזק את הקמפיינים האלה.
עם איזה שיטות של בידינג בעצם הקמפיינים האלה עובדים הכי טוב, או עובדים בכלל? אני לא מכיר את המושג של עובדים הכי טוב, כי כן, כל לקוח וכל מוצר כן, יש לו את הבידינג שלו, נכון, וקופי פייסט של קמפיין ללקוח אחר זהה לא מביא את אותם תוצאות. זה לא... נכון, אני אוהב להתחיל תמיד במקסימום קליק בקמפיינים שאפשר, בפימקס אי אפשר, בשופינג אפשר. זה נותן לי אפשרות לייצר המון מילות מפתח שליליות בשופינג, שעכשיו כשפימקס מאפשר לנו להכניס מילות מפתח שליליות בחלק מהחשבונות, אז אפשר לרוץ יום-יומיים במקסימום קליק בשופינג, ולהשתמש בזה ככלי למילות מפתח שליליות. כן, כן, כמו בעצם מעולה, כל קמפיין. וזה בשופינג רגיל גם כן, זאת אומרת גם בפיד רגיל, לאו דווקא פה. כן, כן, נכון. חוץ מנושא השעות והימים, אין איזה משהו שונה בקמפיינים האלה? גם מבחינת האמת היא הבידינג. שבסוף רציתי לשאול איך אתה מקבל דיווחים על הביצועים של השופינג, נגיד לפי חנות, אבל אם הפרדת לפי כל חנות לקמפיין, אז ברור שדיווח לפי קמפיין בסוף ייתן לך תוצאות לפי חנות. כן, בשום פנים ואופן לא הייתי מחבר ביחד באותו קמפיין שיהיה לי גם וגם. כן, אז זה טיפ חשוב בעצם. כן, אני חושב שהיום בפימקס גם זה בלתי אפשרי, כי צריך לבחור בהתחלה את הפיד, כן, אבל אם פעם הם יפתחו איזה משהו כזה דפוק, אז לא. שקורה עם בטות שלהם, כן, אז לא, בדיוק. כל אחד יש לו את המשקל שלו, גם נושא המחירות, אנחנו מקבלים פידבק בגלל שאין לנו באמת אמרה מדויקת, אז אנחנו צריכים לקבל את הפידבק מהחנות. נכון. לנסות לעקוב אם יש באמת גידול במחירות בהתאם לקמפיין, אפשר לעשות טסטים, כמובן מוצרים שאנחנו רוצים לקדם, לשים באקסטים נפרדים, אסט גרופ נפרדים, לתת להם בידים אחרים בקמפיין. אנחנו יכולים על אותו חנות לחלק למוצרים, אף פעם לא מומלץ לבוא ולקחת פיד שלם ולשים אותו בקמפיין אחד, אלא כן. לעשות איזושהי סגמנטציה, מוצרים, רווחיות, קטגוריות, לעבוד בהיררכיה מסודרת עם הדברים האלה. אני מאוד אוהב לגבות, אני מאוד אוהב לגבות קמפיין שופינג על כל פימקס. אני תמיד אוהב שיש לי איזשהו שופינג, תמיד הוא תופס משהו שהפימקס מפספס, תמיד כיף שיש איזשהו קמפיין כזה אונלי נט, שכמו רשת דייגים תופס את הכל, את כל מה שנוזל, לפעמים זה מביא לנו אמרות של 10 אגורות, עלות להמרה, דברים מגוחכים לגמרי, זה מבחינת זה. קודם כל דביר אומר עופר תעשה לי קמפיין, אז דביר תעמוד בתור מה שנקרא. אני אגיד לדביר, אתה חייב לי תחתונים, אז כן, שאלות אחר כך. דביר שלח לנו תחתונים, אבל עוד שאלה אחת שעכשיו ככה עלתה לי, בעצם משהו הפיל שבחדר מה שנקרא לוקלי ומיקום בישראל זה בעיה. איך בעצם... מיקום במובייל עובד מעולה בישראל, חוץ מבשעות מלחמה. כן, טוב, אז... מיקום במובייל, אנשים מפעילים GPS, זה כן. אנשים מפעילים GPS כדי לחפש עכשיו חנות לידם. כן, כן. וזה נשאר פתוח, זה עובד מעולה, אין בעיה בישראל. מחשבים זה קצת יותר, דסקטופ זה קצת יותר מאתגר, כי אנחנו מחוברים או לפתח תקווה או לחיפה. כן, זהו. אבל גם פה זה השתפר, גוגל יודעים לחבר את הנתונים של הכרום מהטלפון, לכרום שלנו במחשב, הוא יודע לקחת את הלוקיישן שלנו. אוקיי, יפה, אז אתה לא... באותו משקל, לתת יותר משקל למובייל מאשר לדסקטופ בקמפיינים. זהו, זה בדיוק השאלה שלי.
אפשר עדיין, אנשים מחפשים לפני שהם יוצאים מהבית גם, מתכננים, אני הולך לקנות היום דברים, איפה החנויות בלישנסקי של המזרונים, יש לי 1, 2, 3, 4. כשהם מגיעים לשם, אחרי שהם חנו, הם פותחים את הטלפון ומסתכלים. אנחנו רואים את זה עובד, אנחנו רואים את זה אצל לקוחות עובד, אנחנו רואים את זה עובד נהדר. אנחנו רואים שאנחנו מעלים באזורים שיש בהם בנייה חדשה. בנייה חדשה, אנחנו מטרגטים את האזורים האלה להביא לחנויות במקומות אחרים. כן. אני עושה לוקלי על אזור שיש בו התפתחות עירונית מאוד גדולה ובניינים חדשים שנמסרים דירות, ואני אומר להם תבואו בעצם לראשון, לחנות היא פתוחה, תקבלו הנחה, אפשר להשתמש בתכנים עצמם של מבצע לדיירי גינדי החדשים, או כל חברה אחרת, גינדי יכולים לתת לי בית על הפרסום פה, אבל כן, לעשות כמו תמיד, לחשוב, לתכנן איזה מוצרים, מה אנחנו רוצים לקדם. מי הלקוחות, ואיך הם חושבים. בדיוק, ממש, מה הם יחפשו, להתאים אליהם. אל תשכחו שאנחנו לא צריכים לשנות את שמות המוצרים באתר, אם אנשים דואגים, הרבה לקוחות לא אוהבים שנוגעים להם באתר, אנחנו משנים את זה בפיד המוצרים במרצ'נט, אנחנו יכולים להשתמש בפיד נוסף שיתקן לנו, אנחנו יכולים להשתמש ברולים, מה שנקרא פה attribution במרצ'נט נקסט החדש, אז אנחנו יכולים להשתמש במה שהיה נקרא חוקים, ולייצר לנו לפיד הספציפי כותרות, תיאורים חדשים לגמרי, שלא ישנו באתר ויתאימו לנו לקמפיינים. כן, ואז באמת לענות על הצורך של סמלת ערב שחורה, או סמלה שחורה לאמא של הכלה, בלי שיראו באתר שזה... כן, אם אנחנו רגע מדברים על הסמלה השחורה, בעיה שאני גם כן נתקל בה לא מעט, הרבה מעצבים בדרך כלל, מעצבות בדרך כלל, נותנים איזשהו שם למוצר שלהם, במקום להגיד סמלה שחורה, אז הסמלה הזאת נקראת שרית שחור. כן. הם נותנים איזה שם. קחת בחשבון שאם מישהו לא מכיר את הסמלה שקוראים לה שרית, גוגל לא ידע כמעט להביא את המוצר הזה כשיחפשו. בדיוק כמו בסרצ', בקמפיינים של סרצ'. אם אין לנו את המילת מפתח, גוגל לא ימצא אותה. אנחנו לא יכולים לקבוע את מילת המפתח בקמפיינים שלנו, לא של שופינג, לא של פימקס. פימקס איכשהו קצת, זה עדיין לא מילים מדויקות, זה עדיין לא שמתי מילה וזה מה שהוא יביא. קצת יותר כוונה. הרבה מסביב, כן. זה רק נותן כיוון. יופי. טוב, עופר, יש לי עוד המון מה לשאול אותך, אבל... שתי דברים שאני רוצה כן להגיד לאנשים שחייבים לראות, אני חייב להציג את זה רגע, כי אם מדברים על AI, אז מהפכת ה-AI שלנו, אני מוסיף את המסך, אז נכנס לישראל בכל החשבונות, הפרודקט סטודיו מאפשר לנו רגע, בוא נוסיף אותו, כן, הנה, אוקיי. אוקיי, אני אנסה להגדיל את זה טיפה, מאפשר לנו לייצר, אנחנו לוקחים פה מוצר, יש את זה סרטון, אנחנו יכולים בעצם לקחת איזשהו מוצר, רגע, לפה נכנסת מהמרצ'נט סנטר, נכון? כן. מהמרצ'נט יש לנו את הטאב הזה של הפרודקט, כן. כן, ובעצם יש לנו מוצר, ואנחנו יכולים להוסיף לו כותרת, יש לנו כאן... זה המקל שלך. זה המקל שלי, כן, זה הפטנט שלי של המקל. מה מיוחד? בואו נעשה לך רגע פינה זה. אוקיי, אז זה פטנט שלי שאני מוכר ונותן לכל ניצול שואה מתנה, ועכשיו גם מתחיל איזשהו פרויקט לנכי צה"ל, ונותן את הקליפס הזה מתנה, והקליפס הזה בעצם
אני אחר כך יראה רגע. הוא נתפס על המכנסיים, נכון? מתחבר למכנס, לחגורה, מאפשר לנו לעבוד עם המקל, לפנות את הידיים. מוצר כולו כחול לבן, וזה. אז אנחנו יכולים לקחת מוצר, ופה במקום כבר לשנות לו, אין לנו שום דבר, אוסף למרצ'נט סנטר וגמרנו. יש לנו מוצר, אנחנו יכולים גם לכתוב פה מה אנחנו רוצים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לתאר, יש לנו מוכן, יש לנו... אוקיי, אז הנה הפונקציונליות של הקליפס הזה, מתחבר ל-95% מהמקלות בעולם, מהסוגים גדלים, ובעצם מתחבר לנו בחגורה, על הכיס, על התיק לנשים, זהו, כאן זה. יש לנו המון נתקלים במצב שיש לנו error במרצ'נט שהתמונות קטנות מדי. אז יש לנו פה ואנחנו יכולים בלחיצת כפתור להגדיל רזולוציה. בלי להעביר עכשיו לגרפיקה. בסוף הוובינר יוצא ממך הדבש. כן. יש לנו אפשרות לייצר סרטון מהתמונה. נפתחו לנו שתי שדות חדשים בחודשים האחרונים במרצ'נט סנטר. אחד, אפשרות לעלות 3D, virtual reality, אפשרות לעלות סרטון של virtual reality, לתת קישור בעצם למוצר ל-virtual reality שלו, שזה משהו חדש, ותמונת סטודיו, תמונת אווירה. אם עד עכשיו היינו צריכים תמיד לעלות תמונה חלקה, רקע, פתחו לנו את האפשרות הזאת בעצם, שוב כאן התמונה בכל מקרה הייתה ברזולוציה גבוהה, אבל אנחנו יכולים לראות לפני אחרי, יש לנו יצירת סרטון, הוא ממש מייצר סרטון יפהפה, ואנחנו יכולים לראות היסטוריה של המוצרים שלנו, של הדברים שעשינו פה. של הדברים, אנחנו יכולים להעתיק את התיאור, אנחנו יכולים להשתמש בנתונים מפה, בעצם לעשות אחד כרגע, אפשר להחליף את זה, תמיד כדאי, לא ניכנס לזה. עוד איזה שאלות ככה לקראת הסיום שלנו? אז גבי שואל אם אפשר להחליף את ביבי ברקע. גבי, אתה... ביבי לא הולך עדיין עם מקל הליכה, למרות ששמעתי שהציעו לו ללכת עם כיסא גלגלים כדי לבוא להצביע. אבל עזוב, גבי הוא מדרדר אבל לא ניכנס... בוא לא נדרדר לשם. בדיוק, לא ניכנס לזה. את יכולה להשאיר לי רגע את ה... כן, סליחה. כן. אז אם מישהו רוצה שאלות, אפשר למצוא אותי בקבוצה, אבל בסופו של דבר, סורי, הכי חשוב להחזיר אותם, להחזיר את החיילים חזרה, שישמרו על עצמם, ושיהיה לנו שנת 2025 טובה, עם בשורות טובות, ושיקרו כבר דברים טובים יותר פה. כן, לא משנה ימין שמאל, המשיכו לתמוך אחד בשני, תמיד פה כדי לעזור אם מישהו צריך משהו, שאלות. נראה לי שדי כיסינו. ננסה להעלות עוד כמה דברים חדשים בהמשך. אוקיי. אוהב גם אוהבים אותך או אותך, לא יודעת למי גם אם מתכוון, אבל ניקח את זה שנינו. תודה אלופים, אחלה יום לכולם. תודה שפיניתם את הזמן שלכם להצטרף אלינו. עופר, אני אכין מזה סרטון ואני אעביר לך אותו, אני אחתוך את כל הקטעים שחיכינו. של הפדיחות, כן. תודה. נעלה קטע מוזיקלי. תודה רבה עופר. ביי לכולם, בכיף, ביי.